אנחנו חוזרים עכשיו לרצף הדיווחים המתוכנן שלנו. כמה עשרות צעירים צ'רקסים מכפר קמה וריחניה הפגינו בצהריים מול הקונסוליה הרוסית בחיפה לציון 21 במאי, יום הזיכרון לרצח העם הצ'רקסי בידי האימפריה הצארית הרוסית באמצע המאה ה-19. הצעירים תובעים שרוסיה תכיר ברצח עמם וקראו לבטל את משחקי אולימפיאדת החורף בעיר סוצ'י שבקווקז. בהפגנה היה כתבנו בחיפה דורון שפר. Free Cherkessia, free our land! Free Cherkessia, free our land! שחררו את צ'רקסיה, שחררו את אדמתנו, צעקו בצהריים עשרות צעירים צ'רקסים בני הכפרים קמה וריחניה אשר הפגינו מול הקונסוליה הרוסית בעיר התחתית בחיפה. ב-21 במאי 1864 הכריז הצאר הרוסי אלכסנדר השני על סיום המלחמה עם חבל צ'רקסיה וכיבוש הקווקז. כ1.5 מיליון מבני העם הצ'רקסי נהרגו או נרצחו בשנות הלחימה, וכ90% משארית העם הוגלו מארצם. בעיני היסטוריונים רבים נחשבים האירועים לרצח העם הגדול ביותר במאה ה-19, ובכל שנה נוהגים בני העם הצ'רקסי בפזורתם בעולם לציין ביום זה את יום הזיכרון לרצח עמם. אלא שרוסיה מעולם לא הכירה באחריותה לרצח העם, אומר דוד שוחן, אחד המפגינים. הם פשוט מתעלמים מכך, הם מתעלמים מהנוכחות של הצ'רקסים בהיסטוריה, הם מתעלמים מהנוכחות שלהם בקווקז כולו. הם מסרבים להכיר ברצח העם, הם אפילו מסרבים להכיר שהייתה התיישבות כזאת של צ'רקסים בקווקז. בשנת 2014 צפויה להתקיים אולימפיאדת החורף בעיר סוצ'י, היא בירתו ההיסטורית של העם הצ'רקסי. המפגינים מבקשים את ביטול המשחקים או לפחות שינוי יחסם של השלטונות הרוסים. אנחנו דורשים לא לקיים את האולימפיאדה הזאת, כי לא ייתכן למשל לעשות אולימפיאדה בדארפור או באושוויץ או אני לא יודע מה, ממש לחגוג על חשבון דם של אחרים. הקונסוליה הרוסית סגרה את שעריה עוד לפני שהחלה ההפגנה מולם, ומטבע הדברים קולה לא נשמע.